אוקיי, אז הפעם אני רוצה לעשות כמה דירוגים במקביל בשביל שאני לא אצליח לעשות 1,000,001 סרטונים. אז כן, טוב, נתחיל בלדרג חיות. טוב, אז בראש מה זה? אוקיי. כמו הזבר הטאטוי והטבח הוא ממש מכוער. כנראה גם בראש, אז 10. לא יודע. מה זה? אוקס. מה זה אוקס? מה זה? אבל נראה לפי התמונה שזה כזה עגל כזה. לא יודעת. כנראה שיותר גרועים. תגב, אני אוהבת, הם כאלה חמודים, אבל בטח יהיו יותר טובים. על זה דיברתי. 4. דרגון 5. סנייק מלא, לא, סליזרין, כל כך לא. הורס, עולים על, לא יודעת, 8, פחדת. שיפ, קצת משעמם מדי. מונקי, לא. אתם צוחקים עליי? מקום ראשון. ועכשיו מקומות שנטייל בהם. טוב, אז ברצלונה, זה חמוד, אוקיי. לוס אנג'לס, אני אוהבת את המקום הזה. 4. אמסטרדם, אחרי הפיגור ממש לא, אוקיי. טוקיו 3, הייתי רוצה להגיד בפעם. סן פרנסיסקו, אלוהים שלי, חמוד שלי, סתם. דובאי, כן, זה דובאי? 6. קרי, אין לי מושג איפה זה, מה זה. ניו יורק, ברור שניו יורק, מה זה? סידני, לא יודעת, לא כל כך. לונדון, מה זה לונדון מקום שלישי? תדמיינו שזה בין הראשונים.